ובין המלך משיח לעולם ועד. יחי אדוננו בנו ובין המלך משיח לעולם ועד. יחי אדוננו בנו ובין המלך משיח לעולם ועד. ברוכים הבאים לחלק השני של הכנס השנתי של משיח ומדע. אתה מקבל לאוכל אתה בולע אותו, אבל למה את המילים אתה בולע? למה את המילים אתה בולע? תבלע את האוכל, בסדר. למה את המילים? מצד סיבות טכניות עשינו מה שעשינו, ברוך השם הצליח. אוקיי, בחלק השני אני אתחיל עם הצגה שהכנתי בעניין יסודי של ימות המשיח. זאת אומרת, בכלל, איך להסתכל על עניינים של ימות המשיח? איך אפשר להשיג את זה במוח שלנו? אוקיי, בהמשך אני אסביר. ההצגה הזאת קראתי הגיון בכינור. על שם הפסוק, עלי עשור ועלי נבל עלי הגיון בכינור. Now, הגיון זה logic, אוקיי? כינור, מה זה כינור? אוקיי, ביוונית המודרני משתמשים במילה כינור לוויולין. בישיבות תמיד היינו אומרים שכינור זה הרפ, you know? אבל שניהם לא נכונים. כינור זה מה שנקראים באנגלית a liar, לא שקרן, L-I-A-R, אלא liar, L-Y-R-E. לא שאף אחד לא יודע מה זה liar, אז ממשיכים לקרוא לזה הרפ. וישראלים ממשיכים לקרוא לזה ויולין. על כל פנים, עוד מעט אני אראה לכם תמונה של כינור. זה לא העיקר. למה קראתי את זה היגיון בכינור? נראה בהמשך. אבל הנקודה העיקרית כאן שההיגיון הקלאסי של כל ימות עולם עד ימות המשיח, זה לא מספיק רחב להכיל את העניינים של ימות המשיח. בואו נראה. אנחנו צריכים מה שנקרא היגיון משולש. In English, three-valued logic. אז היגיון משולש והגולה השלישית זה מבנה הגיוני להבנת תופעות של ימות המשיח. זה הכל יהיה ברור בהמשך. נתחיל, לפני שמגיעים להיגיון עצמו, נתחיל עם 4 קושות. כולם יודעים שבליל פסח יש 4 קושות. מה נשתנה הלילה הזה, שבכל הלילות, שבכל הלילות, 4 קושות כאלו. נו, היום פסח שני. צריכים להיות 4 קושות. מה עם הקושות? השאלה הראשונה נקרא ברבר פרדוקס. הפרדוקס של הספר. אוקיי, שם זה בעברית, אז אני יכול להגיד את זה באנגלית. The barber paradox is, you have a barber that he only cuts the hair of people who do not cut their own hair. Sounds pretty simple. דבר פשוט. השאלה היא, אם הוא מספר את עצמו, does he cut his own hair? Well, maybe, I guess so. You know. Think about it. תחשבו על זה לרגע. האם הוא מספר את השערות שלו? No? Okay. Dr. Bantu says no. אבל תחשבו, אם הוא לא מספר את השערות שלו, אז הוא אחד מן האנשים שלא מספרים את עצמם. אז הוא מספר את עצמו, מפני שהוא מספר את השערות של כל אלו שלא מספרים את עצמם. ולאידך, אם הוא כן מספר את עצמו, אז הוא אחד מן האנשים שמספרים את עצמם, אז הוא לא מספר אנשים כאלו, אז הוא לא מספר את עצמו.
אם הוא מספר את עצמו, הוא לא מספר את עצמו, ואם הוא לא מספר את עצמו, הוא מספר את עצמו. זה מה שנקרא פרדוקס. סתירה. אי אפשר להחליט מה הולך כאן. אוקיי. הקדושה השנייה קצת יותר פשוטה. לא פשוטה בעניינה, אבל פשוטה להבין. אני כותב משפט. אני כותב, המשפט הזה הוא שקר. This statement is false, or this sentence is false. Now that's a statement. Is that statement true or false? It's got to be the true or false, no? Well, if it's true, then it's false. And if it's false, then it's true. We've got a problem here. The problem is not with us, the problem is with logic. יש בעיה עם היגיון. ההיגיון הקלאסי, היגיון נמשיך, עוד שאלה. בקו שונה קצת, זה בהלכה. בהלכה יש עניין של חס ושלום עיגונה. זאת אומרת, אישה שבעלה נעלם, ולא יודעים איפה הוא, לא יודעים אם הוא בחיים. אז היא לא יכולה להינשא לאחר עד שמבררים אם הבעל הראשון הוא עדיין בחיים או לא. על פי דין, אם בא עד אחד ומעיד שהוא יודע, שהוא ראה שבעלו מת, זה בסדר, זה מספיק, לא צריכים שני עדים, והיא יכולה להינשא לאחר. אז בהלכה, בגמרא, ברמב"ם, בשולחן ערוך, מדיינים על עניין הזה. מה קורה אם בא עד אחד ומעיד בבית דין, אומר, אני הרגתי אותו, אני הרגתי את בעלה. מצד אחד הוא מעיד שבעלה מת, היא יכולה להינשא. ומאידך, אם הוא רוצח, הוא פסול עדות. אי אפשר לקבל עדות שלו. So אין אדם משים את עצמו רשע. So, מה לעשות? זה ככה זה לא סתירה מני הווי, אפשר רק לזרוק אותה מן הבית דין וגמרנו, אבל זה נשאר עגונה. אז הגמרא אומרת, פלגינון דיבורה. פלגינון דיבורה. זאת אומרת, we split the statement. You ever imagine this, the unimaginable brilliance of the Chachomim. To split an atom, ma'asim b'chol yom, זה לא שום דבר. But palginon dibura, to split a statement, where do you split it? You know, you half the logic on this side, half the logic on this side. But that's what the Gemara says, palginon dibura. We split the statement, meaning what? To the extent that his statement is saying that her husband is dead, we accept it. Okay. So she can remarry. To the extent that he's saying that he's a murderer, that he killed him, we don't accept it. We split it down the middle. And there we're free from the Pasal edus, we're free from the problem that he can't be a witness if he's a murderer, and we accept the statement that the husband is dead and that she can go remarry. Now, this is amazing. Palgina dibura, זאת אומרת, איך עושים את זה? אבל עושים את זה. Oh. Anybody recognize this diagram? Yeah. This looks like the doodling of a second grader. זה נראה כמו הצירים של איזה ילד בכיתה שנייה שלא רוצה לשמוע למורה ומחפש משהו לעשות. באמת, זה ציור של אחד מן הגאונים בפיזיקה של דורנו, של דור הקודם, ריצ'רד פיינמן. עליו השלום, אפשר להגיד, הוא היה יהודי מניו יורק,
ואומרים עליו שהוא היה הפיזיקאי הכי, the greatest theoretical physicist after Einstein, ככה אומרים עליו. הוא קיבל פרס נובל, כמובן, וכל הדברים האלה, וכתב ספרים, very popular books on physics that students, I was a student when his books came out, and you couldn't, people would kill for them, like I say. I mean, they're very popular and hard to get hold of. Big Baal Hasbara of physics. Now, he described here what's called a double slit experiment in quantum mechanics, and what you see there is, I didn't bring this for nothing. What you see there is electrons being shot at a target. They go through, there's two slits in the target. Yesh shnei sdakim, echad sheni. When they go through the target, they either are going to appear in one of two patterns, either this kind of pattern or what's called an interference pattern. Now, this is very hard to explain, and rather than try to do it myself, one of my colleagues at the university, you're going to see him explain it in a video, a short video. It'll take you 5 minutes. I just want to warn you, don't be put off by his appearance, because, professors, they look very weird, usually, and this guy looks a little weird, but listen to what he's saying. Don't look at his, appearance. Al tabayt el marehu. And here we are, the granddaddy of all quantum weirdness, the infamous double-slit experiment. To understand this experiment, we first need to see how particles, or little balls of matter, act. If we randomly shoot a small object, say a marble, at the screen, we see a pattern on the back wall where they went through the slit and hit. Now, if we add a second slit, we would expect to see a second band duplicated to the right. Now, let's look at waves. The waves hit the slit and radiate out, striking the back wall with the most intensity directly in line with the slit. The line of brightness on the back screen shows that intensity. This is similar to the line the marbles make. But when we add the second slit, something different happens. If the top of one wave meets the bottom of another wave, they cancel each other out. So now there is an interference pattern on the back wall. Places where the two tops meet are the highest intensity, the bright lines, and where they cancel, there is nothing. So, when we throw things, that is, matter, through two slits, we get this, two bands of hits. And with waves, we get an interference pattern of many bands. Good so far. Now, let's go quantum. An electron is a tiny, tiny bit of matter, like a tiny marble. Let's fire a stream through one slit. It behaves just like the marble, a single band. So, if we shoot these tiny bits through two slits, we should get, like the marbles, two bands. What? An interference pattern. We fired electrons, tiny bits of matter through. But we get a pattern like waves, not like little marbles. How? How could pieces of matter create an interference pattern like a wave? It doesn't make sense. But physicists are clever. They thought, maybe those little balls are bouncing off each other and creating that pattern. So, they decide to shoot electrons through one at a time.
there is no way they could interfere with each other. But after an hour of this, the same interference pattern is seen to emerge. The conclusion is inescapable. The single electron leaves as a particle, becomes a wave of potentials, goes through both slits, and interferes with itself to hit the wall like a particle. But mathematically, it's even stranger. It goes through both slits and it goes through neither. And it goes through just one and it goes through just the other. All of these possibilities are in superposition with each other. But physicists were completely baffled by this. So they decided to peek and see which slit it actually goes through. They put a measuring device by one slit to see which one it went through and let it fly. But the quantum world is far more mysterious than they could have imagined. When they observed, the electron went back to behaving like a little marble. It produced a pattern of two bands, not an interference pattern of many. The very act of measuring or observing which slit it went through meant it only went through one, not both. The electron decided to act differently, as though it was aware it was being watched. And it was here that physicists stepped forever into the strange never-world of quantum events. What is matter? Marbles or waves? And waves of what? And what does an observer have to do with any of this? The observer collapsed the wave function simply by observing. כמה מבינים מה שראיתם בסרט הזה? כמה מכם מבינים? How many of you understand what you just saw in that video? Yeah? כמה באמת מבינים את זה? That's better. קרוב לאפס. אל תדאגו. הפרופסור הזה פיינמן אמר פעם באחד מן ההרצאות שלו, שאומרים, הוא אמר ככה, אומרים שבעולם יש בערך 12 אנשים שמבינים תורת היחסות, okay? בכל העולם. הוא אמר, אני לא יודע אם זה 12 או קצת יותר מ-12 או קצת פחות מ-12, אבל דבר אחד אני יודע, אף אחד לא מבין תורת הקוונטום. וזהו. אם נגיד שזה מן השטח של הפרדוקס, החלקיק הולך רק בסדק הימיני, וגם רק בסדק השמאלי. זה מה ששמעתם בסוף הוידאו, זה המסקנה של המחקר הזה. זה הולך רק בכיוון הזה, ורק בכיוון ההפכי באותו זמן. It makes sense? אוקיי, המשפט הזה, שקר. הספר, פלגין הדיבורה, אנחנו מגיעים לתחום, לגבול של היגיון. We're reaching the boundaries of logic, and there seems to be a cliff after that boundary that drops off into nowhere. To the rescue comes the היגיון משולש. Now, נתחיל לדבר על ימות המשיח. ואיך ההיגיון המשולש הזה לא פותר בעיות, לא מסביר תופעות שהן למעלה מן השכל, אבל נותנים לנו היכולת, כמו שאומרים בחסידות, יש עניינים בחסידות כתוב שעניינים אלוקות של למעלה מן השכל, אבל צריכים לקרב קצת אל השכל, איך שהשכל, you get your mind around it, כמו שאומרים באנגלית, שהשכל יתפוס את זה קצת, לקרב אל השכל. בשיחה שבס פרשת ויגש, תשנ"ב, הרב מלך המשיח מדבר על יוסף ויעקב, יוסף ויהודה,
ומביא באמצע הדיון מדרש מאוד מעניינת. זה גמרא וגם מדרש. גמרא אומרת על המגילה, על סעודה, ויהי בימי אחשוורוש, כל המשך העניינים, כל הסיפור של פורים. אז כתוב שם בהתחלת המגילה שאחשוורוש עושה הסעודה הגדולה הזאת, ואחד מן מה שמתואר בסעודה שהוא לעשות כרצון איש ואיש. לעשות כרצון כל אחד. Everybody should be satisfied, everybody should be happy. לעשות כרצון איש ואיש. מי זה איש ואיש? גמרא אומרת, איש זה מרדכי, שנקרא איש יהודי היה בשושן הבירה, והאיש השני זה המן, שנקרא איש, המן, איש צר ואוהב המן הרע הזה, שכח. אחשוורוש רצה לעשות סעודה שגם מרדכי יהיה שמח וגם המן יהיה שמח. הקדוש ברוך הוא אומר לו, so to speak, in לשון הגמרא, טיפש כמוך. אתה חושב שאתה יכול לעשות, מרדכי הוא צדיק גדול, המן הוא ראש גדול, אתה חושב שאתה יכול לעשות סעודה ששניהם יהיו מרוצים? אי אפשר. וממשיך לתת משל. נגיד ששתי ספינות יוצאים מן הנמל. אחד רוצה רוח צפונית, לנסוע לצפון, השני רוצה רוח דרומית, רוצה בכיוון הדרום. האם אפשר ששניהם יהיו מרוצים? שיהיה איזה רוח שינשב לראשון צפוני ולשני דרומי באותו זמן? It gives a marshal of two ships leaving a harbor. One wants to go north and one wants to go south. So Hashem is saying like Achashverosh, can it possible that the wind is going to blow both north and south at the same time? It's impossible. Okay, but then the Gemara, the Medrash continues. Lasid Lovo, in Yemot HaMashiach, it will be possible. Lasid Lovo, HaKadosh Baruch Hu מביא מה שנקרא רוח אגסטיס, שנושב בשני כיוונים הפכים באותו זמן. Now, נדמה לי, I've been living in New York for a number of years, and I'm pretty sure that ruach agastis is, in the winter, is visiting us from time to time. Seems whichever way I walk, the wind is in my face. But anyway, that's another story. בימות המשיח יהיה רוח כזה שיהיה צפוני ודרומי באותו זמן. אין לי בעיה בזה, זה ימות המשיח, מדברים על ימות המשיח, ניסים, נפלאות, למעלה מן הטבע, זה סדר היום, that's the order of the day, ימות המשיח. מה שאני רוצה, is לתפוס את זה קצת. זה באותו סגנון של הפרדוקסים שדיברנו עליהם. איך, how do you get your mind around this? איך מדברים על זה? איך מתייחסים לזה? הגיון בשלוש, מרחיב ההגיון הקלאסי. אני מדגיש המילה מרחיב, מפני שמה שאנחנו נעשה, אז לא לסתור כל המבנה של לוגיקה ולהתחיל מההתחלה ולהמציא סדר חדש של לוגיקה. We're not inventing a new logic. We're going to take, לוקחים ההיגיון הקלאסי, ההיגיון הרגיל, ולא סותרים שום דבר מן הלוגיקה הקלאסי, ההיגיון הקלאסי, אלא מרחיבים את זה קצת. מוסיפים עוד משהו שיכול לסבול ולטפל בסתירות כאלו, בפרדוקסים. Now, first of all, let me go to the היגיון בחינור. זה למה שאני קורא לזה היגיון בחינור. זה נדמה לי משל מאוד מאוד מתאים לעניין הזה. הגמרא מדבר על העניין של כינור שהיה בבית המקדש. בגמרא ערכין, הכינור שהיה במקדש שעבר,
היה של 7 נימין, החוטים האלו נקראים נימין, 7 חוטים. הכינור של ימות המשיח 8 נימין. מה ההבדל? הכינור של, מה ההבדל בין 7 ל8 בעצם? 7 מסמן עולם הטבע, 8 מסמן עולם של למעלה מן הטבע. 7 זה עניין שמבוא בחסידות ועוד מפרשים קדמונים כמו מר"ל מפראג וכו'. 7 מסמן עולם הטבע מפני שהעולם נברא ב7 ימי בראשיס. מפני זה שהשמיני זה למעלה מן הטבע. זה עוד מדרגה past 7. למנצח על השמיניס. למנצח על השמיניס מדבר על הכינור הזה, של ימות המשיח. יש מצוות שקשורים עם ניסים של גם מלמעלה מן הטבע, כמו חנוכה, 8 יומים, 8 נרות. So, הכינור של ימות המשיח 8. תבינו מה קרה כאן. לא ביטלו את הכינור של 7 נימין, ועשו סדר עולם לגמרי חדש, אלא הוסיפו רק נימה אחס. לקחו את 7 נימין של עולם הטבע, הוסיפו עוד, יוסיפו עוד נימה אחס, שיהיה 8 שיהיה מסמן למעלה מן הטבע. בלי להרוס המבנה הראשון, מוסיפים על זה, ויש לך מבנה חדש למעלה מן הטבע. זה כמו גולה וגולה. כמו שדיברנו מקודם, כשעושים הטרנזישן מגולה לגולה, לא מבטלים הגולה או הגולוס, לא זורקים את זה וכו', אלא לוקחים את זה, מוסיפים אלופה של עולם, לתוך הגולה, וזה נעשה גולה. אוקיי, אני אמהר קצת, רק להדגיש שהניצוץ של הרעיון הזה, שיהיה היגיון משולש, זאת אומרת שיהיה מה שקוראים, a third value in the logic, לא רק נכון ולא נכון, אלא משהו באמצע. זה התחיל בשנת תר"ז, 1847, על ידי דה מורגן, שהוא המציא האלגברה של ההיגיון, ולמה זה התחיל אז? זה מה שדיברנו מקודם בהתחלה על הזוהר שמדבר על בשנת 600 לאלף השישי יפתחו רובס השמיים, חוכמה מלמעלה, מיינוס תום רבה, חוכמה מלמטה. זוהי התקופה ההיא. זה 7 שנים אחר התחלת התקופה ההיא, וזה באותו שנה שנתפס ליקוטי תורה. שדיברנו שזה אוקיי. היגיון הקלאסי בנוי על 2 ערכים, two-valued logic. וזה מסומן עם מספרים 1 או 0. אם המשפט הוא נכון, אומרים שהערך של המשפט זה 1. True. אם המשפט לא נכון, אומרים שהערך, the value, the truth value of the sentence is 0. False. או 0 או 1. Now, נוסף על זה, אפשר לחבר משפטים, לעשות משפטים יותר רחבים. So, אם יש לי 2 משפטים ואני רוצה להגיד הראשון וגם השני, אני משתמש עם הסימן הזה, זה מסמן and. אם אני רוצה להגיד המשפט הראשון או המשפט השני, זה הסימן הזה, מסמן או. אם אני רוצה לסמן שלילת המשפט הראשון, זה כאילו מינוס, סימן של מינוס. A minus sign that means the negation, not שלילת המשפט הראשון. וזה הולך כך. בהמשך אני רואה מספר של טבלאות כאלו, some charts that will show אם המשפט, נגיד המשפט שלנו שהחלקיק עובר הסדק הימיני. So, זה נקרא A. אם A זה אמת, השלילה של A זה שקר. אם A זה שקר, השלילה של A זה אמת. אם זה ערך 1, השלילה ערך 0.
יש לי ערך 0, יש לי ערך 1. וכן הלאה, כל החשבון של חיבור משפטים ילך על דרך זה. כאן, אם אני מדבר על חיבור משפטים, A and B, נגיד ש-A מסמן שהחלקיק עובר הסדק הימני, וה-B מסמן המשפט של הפרופסור הוא נורמלי. אולי צריכים לשלול את זה, אבל anyway. יכול להיות ש-A and B שניהם אמיתיים, אז החיבור יהיה אמיתי. אם אחד מהם, או B או A או שניהם, יהיו בלתי נכונים, אז חיבור שניהם ביחד יהיו בלתי נכונים. כדי להיות נכון או אמיתי, צריך להיות שניהם אמיתיים. Okay? זה מובן החשבון הזה. תשימו לב שאפשר לסכם התיאור של החשבון הזה, להגיד שאם יש שני ערכים, הערך של A והערך של B, לחיבור לוקחים המינימום. Okay? יש 0 ויש 1, תמיד לוקחים המינימום. אז לוקחים ה-0, לוקחים ה-0, לוקחים ה-0. כאן שניהם שווים, אז לוקחים ה-1. חיבור הערכים של O, A or B, A או B, זה להפך. A or B, הכוונה עובר הסדק הימיני או הפרופסור הוא נורמלי. שניהם, כאן לוקחים את המקסימום, מפני שכדי להיות אמיתי, זה מספיק שרק אחד מהם יהיו אמיתיים. אם שניהם אמיתיים, החיבור אמיתי, זה המקסימום של שניהם. אם אפילו אחד מהם אמיתיים, החיבור גם אמיתי. שניהם בלתי אמיתיים, אז החיבור שקר. בהגיון משולש, three-valued logic, מוסיפים ערך שלישי. זאת אומרת, נוסף על מספר 1 שמסמן נכון, מספר 0 שמסמן לא נכון, יש מספר חצי, 1/2, which indicates indeterminate. indeterminate זה נקרא. אין להכריע. זה מילה חשובה בקוונטום מקניקס, indeterminate. ואחד מן הפילוסופים של הדור ההוא בשם הנס רייכנבך, שדווקא he's good, let's just say he was good for Torah, הוא השתמש בהגיון הזה להסביר quantum mechanics. מה זה אין להכריע? אפשר להיות כמה סיבות שאין להכריע בין נכון בלתי נכון. יכול להיות שיש סתירה, okay? זה extreme case. Yes. יכול להיות שזה סתירה, כמו שראינו, יש משפטים, המשפט הזה הוא שקר, זה סתירה, זה יקבל ערך של חצי, מפני שאין להכריע. לפעמים זה רק שאי אפשר להחליט, זה לא שזה סתירה ממש, אבל like the barber paradox, he can't decide if he cuts his hair or not, because it go around in circles. If he does, he doesn't. If he doesn't, he does. או יכול להיות דבר אפילו יותר פשוט, בלתי ידוע. We just don't know. We don't know if the statement is true or false. In fact, the mathematician who first introduced this in the 1920s, Lukasiewicz, into the system of logic, that was his kavana. He was trying to look for a third value that would represent something that was not known yet, like maybe it's in the future. So we don't know yet, so we give it 1/2. Okay, harachim. C. The 0 and 1, the Emerson checker, from classical logic stays the same. אנחנו רק מוסיפים הערך של חצי, אבל זה שקר הפך אמס, אמס הפך שקר, זה נשאר כמו מקודם. אבל אם A הוא משפט שמקבל ערך של חצי,
השלילה של A גם כן יקבל חצי. Like, כאילו זה החצי השני. All right, a little bit מסובך over here, אבל מה שרואים, the dark colors over here, this is the same as before. This is the classical logic. הערכים הם כמו מקודם. רק with the, where we introduce the 1/2, הערך של חצי, זה באדום, וזה הולך, אבל לפי אותו חשבון שלוקחים המינימום, כמו בערך של and, לפני כן, שלקחנו המינימום, ממשיכים בזה. אם זה 0 וזה חצי, לוקחים המינימום, 0. עוד פעם, לוקחים המינימום, 0. לוקחים כאן המינימום, 1/2. Okay? And with or, we take the maximum, כמו מקודם. עם A או B, so, השחור כאן זה מה שהיה לנו מקודם, כאשר כל אחד זה אמס או שקר, זאת אומרת, או זה 1 או זה 0, אבל כשעושים ה-1/2, ערך של 1/2, we do the same thing as before, we take the maximum of the two values. If this is sheker and this is 1/2, זאת אומרת indeterminate, then we say the A or B, the disjunction, as it's called, is 1/2. If A is false and B is indeterminate, then the combination of the two, A or B, is indeterminate. So on down the line. Third line? What about it? If A or B, oh, that should be a 1. Okay. The version 2 is coming out soon. Anyway, you get the idea. We're still using the maximum and saying that just like before. So the point is, it's a harchava of higion ha-klasi, lo shlila o harisa shel higion ha-klasi. And בהיגיון הקלאסי יש what's called law of excluded middle. בעברית, according to Google, קוראים לזה כלל שלישי מן הנמנע. וזה ש-A or not A, אם אני רוצה להגיד A, או השלילה של A, החיבור הזה תמיד אמיתי. לכל משפט שיהיה צריך להיות או ש-A נכון, או השלילה של A נכון. אבל... okay, that we can pass. In the case of, במקרה של הגיון המשולש, זה כבר לא ככה. אם A is indeterminate, השלילה של A יהיה גם כן indeterminate, והחיבור של שניהם יהיה indeterminate. A or not A will be indeterminate. It won't be true. And at the same time, stira, to say A וגם השלילה של A, זה אף פעם לא יכול להיות אמיתי. כאילו אני אגיד שהמשפט זה אמת והמשפט זה שקר. זה כיסא וזה לא כיסא באותו זמן. אי אפשר כזה. בהיגיון קלאסי, בהיגיון נורמלי. אבל בהיגיון החדש, המורחב, three-valued logic, נגיד, יש אפשרות שלישי. זאת אומרת, אם A indeterminate, אז השלילה של A יהיה indeterminate, והחיבור של שניהם לא יהיה שקר, יהיה רק indeterminate. אז זאת אומרת, יש מקום, יש איזה סדק, נגיד, איפה שהסתירה נכנס לסיסטם שלנו. יש מקום, there's a comfortable corner for contradictions in our new system of logic. How do you say that in Hebrew? Okay. Let's go back to our four kashas. The barber paradox will say, Ein lahachriya, we can't decide if he cuts his hair or not, so we give it a value of 1/2. The sentence is false, that's an out-and-out contradiction, so it can also take a value of 1/2. And the electron, if shalahachlit, we can't figure out, according to the guy with the white beard, if it goes here or there, it goes both of them at the same time,
So we just give it a value of 1/2. I'm reaching the end of the maskana. The maskana is something happened here in the 1920s that, just like in the 1847, when Shnas Tov Reish, when Arubas Hashemaim niftachu, and it became possible to have a new chokhmah in the world, milamaila and milamata, something must have happened in the 1920s to make this possible, the gilui of new logic in the world. And yes, there was. The Rebbe Melchim, what you see on this slide, these are quotes from the Mamorim of the Rebbe Melchim Mashiach about Yud Beis Tammuz. It's unbelievable, unimaginable how much the Rebbe Melchim Mashiach emphasizes the Godel Hanes of Yud Beis Tammuz. It was a nes besoch hateva. Al yedei achib the nes v'teva shoya bagula nitan hakoach lachol holchem berchosov shel bal hagula. That's us. Shasechel lo yalim v'yaster al hamuna. The old conflict between faith and intellect is over. Yud Beis Tammuz, the barrier was broken. Hefsek ben המחיצה בין אמונה ושכל נפסק, ואפשר לקבל עניינים של אמונה בתוך השכל. ולדעתי ההגיון הזה זה חלק מן המבנה שמאפשר את זה. וזה נעשה אחרון הקרוב לקים היוד, ונגלה כבוד השם ואור כל בוסו יחטף, כפי הוויה דיבר תקף מיד ממש. וזהו, מות המשיח, הנהוגה טיביס, הנהוגה ניסיס, הנהוגה טיביס וניסיס גם יחד. אז בכלל חיבור הפוכים במות המשיח. נס וטבע ביחד, כמו שאמרנו. בית המקדש השלישי זה חיבור הפוכים של בלי גבול בתוך הגבול. יהיה נצחי ויהיה בתוך עולם הזה הגשמי. וגם מלך המשיח עצמו, החיים של מלך המשיח זה חיים נצחיים. זה חיות, זה חיים בלתי מוגבל, מעצמו אינסוף, אבל בתוך גוף גשמי. וכן תהיה לנו, מלך המשיח אומר, חיים נצחים לכל בני ישראל. עיקר רבינו מלך המשיח בגולו, יחי אדוננו אמרנו רבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו אמרנו רבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדוננו אמרנו רבינו מלך המשיח לעולם ועד.